זה באווירה. שדי, איך אתה מסטול, אלוהים. עבר הזמן. פיצה עוד כמו הצחנין. הצחנין, הנה בני. בני. קדם. צלם לך להשכב. שנייה, קדם, צלם אותי. איכה. די. רגע, מה אתה אומר? ברשבי. כתבנו בשטח אדיר ארבסמן, וכאילו היה בכיר ועושה שהמשחק מצוין. מצוין. בעודו אוכל פיצה, הוא מתזמן את הכרטיס, בין הכרטיס הצהוב לגול החמישי של ברצלונה. אחרי תשדר את זה בינה של הג'אוגרפי. סדיר, הוא מראה לנו את השפעת האלכוהול על... הנה יהודה מאורנג'! אנושי? עבר הזמן. פחות או זה. אין, כמות. כבוב. אחי, אני כמות. מבטיח אני שולח לך את זה. יש פה אדם שהוא לא רגיל לאלכוהול, אבל אנחנו נרגיל אותו. אנחנו נרגיל אותו. נטפל פה כמו שצריך. עכשיו צריך לסחוב אותי כל הדרך הביתה. טוב, אנחנו נטפל. מה? עכשיו צריך לקום. אבל לא מפריע לך שהוא... אוקיי. בוא תקים אותי ידי. מפריע לך? תאכל, בוא אני אנסה לקום. צלם אותי שלי קם. צלם אותי שלי. זה מגלותי. תנדות דפוק. אדיר, תהנה. בוא נראה מה הוא שתה. תפסיק להתפרע, בסוף הולך. בוא נראה. מה המסטול פה? שתה. שניים כאלה. תראה לו. הוא שתה קצת אבסנט. רגע. שקרדו דחף לו. זום לאבסנט, רגע. זה הדבר הזה. ליקר בננו. ואחר כך... ליקר בננה. זה משהו שבוטנרו דחף לו. בננה. כוס מלאה. שזה בהחמיץ בננה. ולקינוח, עוד כוס מלאה שקינן דחף דחף לו. ועשה לו סלמת אוכל בראש. עכשיו תסתכלו על התוצאות. בוא נסתכל על התוצאות. יאללה, דיברק אתה לא שולח לי את זה. בוא נסתכל על התוצאות. נסתכל על התוצאות. הוא נראה כמו דינוזאור. רגע. לא מספיק לצחוק את הרגע שיעשו החייאה כזה ונראה. לא יודע. הוא נראה כמו דינוזאור. עכשיו הוא אוכל פיצה ושותה מים. מאוד סולידי. מאוד סולידי. אתה בסדר? כן. בסדר, כן. הורס לי את ה... אדיר מרגיש כמו באוהל לך בדואי. לך, זה יש לך. אדיר מרגיש כמו באוהל בדואי. בדואי. איפה הרצפה? תכף מביא לו אורז ועדשים. לא בני. צריכה שהכרחתי לך קינם. כן, במצבך, סליחה שאתה נושם. במצבך גם אם אתה תעשה דברים גם אם אתה חי אתה. נסלח. במצבו אנו. בני מאושר, בני. איזה כיף לראות אותך מחייך, בני. רק אם אתה... בני, ספר לנו. באנו, ספר לנו מה קורה. מה אתה הולך ספר להתמחות? באנו. מה ספר. אתה הולך להתמחות? נו באנו, ספר לנו. תעבוד סתכל, הבן שלי כואב. יהודה, שקט. יהודה. הנה, מר אדישות. יהודה, בר שלום. תראה את מר אדישות. זה עליך. ילד, ראית פעם פוסטל 2? להתנהג בהתאם. ראית את אחד? אתה תהיה בשלישי. מה אמרת? פוסטל 1, ססר עברה פוסטל 2, הפוסטל 1, הוא יהיה בשלישי. להתנהג בהתאם, סדיר. לעזור לך לאכול את הפיצה, אחי? מה? לעזור לך לאכול את הפיצה? לאט. תשקו אותו עוד פעם. איך אתה רוצה שאני אעשה הביתה בדיוק? יכול להתלחש. נראה במקומו של סמואל אתו שנעלם במחזור. כל הכבוד לך, מתנה. יופי. בוא, מי מצלם אותי? עושה חיקוי של דרור. מצלם כל דבר שני.
מאור בן שלך. בני? אמרתי שחבל זה משהו. חיקוי של דרור? יאללה. בוא לא. טוב, חיקוי של דרור? לא. דרור ב... שלום, אנחנו היום נמצאים בתוכניתנו אקים ומדברים. היום אנחנו נארח את דרור. דרור, מה שלומך היום? מה אתה יכול לספר לנו אחר? הנה הראש, תכנס לנו צופה אלמוני, מה קרה? בני, בואי. צלם את צלם את הקריב של אוטיסט. כן? עדיין אוכל את הפיצה מכל. אנחנו שוב חוזרים לתוכניתנו אחרי כמות מתפרעים כרוניים. ואנחנו נחזור עכשיו לדרור. מה יש לך להגיד על בני? אני אסביר לך לאט שתבין מהר. דרור, מה יש לך להסביר על בני? הבנו הכל. עכשיו אנחנו נעבור לבני. בני, מה יש לך להגיד על עצמך? צביקה? קורא. זה לא בני. בוא צלם אותה, בוא. בוא תלם. אני אהיה בני, אתה תהיה דרור. הלו, ילדה, הבא לחפש טרמפים עם בייביסיטריה. אופס, חונט, נדבר אחר כך. אני אביא לך את המטרנה, ביי. תשאל שאלה. לא יודע. נשאל משהו. שאלה משהו, נו, יפה. הנה, דרור ובני נוסעים במכונית למסיבה, דרור אומר לבני על הדיסק החדש שלו, שמע איזה מוזיקה אחלה. מתי פנטר? מתי שמן דומה? אינגה! תצ'יח רוצה אינגה! והקראה לך! אמא, אם את רואה אותי, בבקשה אל תגידי אותי לרפי גינת. רגע, שנייה. הסוף? תשים את זה, רגע. Tonight in our show, a dinosaur! You can see me. ג'ון ניקנק. זה ג'ון ניקנק. מתאבק. רק לך בפנים. בסדר. מה? כך מטפח אותו. לא עם זה. אין לי מטפחת. אתם רואים את זה? וודקה, כן, וודקה. לא טוב, אתה זום? שב. רגע, אתה יושב על החוט. אתה יושב על החוט. רגע, תן להוריד את החוט. קונסוסה! אוקיי, תראה את הסרט. דינו. מוזג מים. מוזג מים. הנה הוא מראה לנו את הקריב מים שלו. יאללה, ניתן את זה. איפה את עושה בבית? אני הולך לעשות היום פורנו עם אתלטיקה.